לחלוק הוא הסוד. כתבה ריקי זקן. נסה את שלי, אנסה את שלך. לחלוק הוא שם המשחק. בביתי אתה אורח, אני אורח בביתך. בביתי אני מרשה, אתה מרשה בביתך. סוד חברות מושלמת הוא לא לשתוק. הסוד הוא לחלוק. סוד היסוד, לחלוק עוד ועוד. אוצר הלב. כתבה ריקי זקן. בתוך גופך ישנו אוצר, ממש מטמון יקר. אין צורך לחפור באדמה, לא לנסוע רחוק, לא לחצוב מנהרה. בתוך גופך נובט כמו פרח, לבך. כמו שהפרח אוצר האדמה, מנביט את פרחי ההרגשה. כזהו לבך, קטן, פועם בתוך גופך. ממש מטמון יקר, גורם לך להיות מאושר. גמד החלומות. כתבה ריקי זקן. בעמק זיכרונות ירוק ורחוק, בין פרחים רעננים, בין ציפורי הצחוק, גר גמד חלומות. בין ענני עמק הזיכרונות, בין הרים ובין גבעות, מטייל הגמד לפעמים לבדו. וכיצד וכיצד הגיע גמד לבד עד לעמק הזיכרונות? צעד לו גמד, חלם לו לבד, בין שבילים צרים חצה את עמק הפרחים. בשדות פורחים, בשדות נטושים, בין בעלי חיים שמחים. שמר שדות משותפים, לפעמים עצר, פגש מכר, לפעמים שתק, לפעמים אמר. את מה שלמד, שמר, חלם וחלם, ואחר כך שכח. כך הוא הפך לגמד חלומות, החי בעמק הזיכרונות.
הסליחה, כתבה ריקי זקן. הסליחה היא מיוחדת, לכולם, תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. סליחה יוצאת מן לב ובאה אל תוך לב. סליחה, כי אני אוהב, אני רוצה להתקרב. הסליחה היא חשובה, לכולם תמיד טובה. סליחה היא התשובה, סופה של מריבה. הסליחה היא פתרון לכל כעס ומדון. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. הגמד החכם במיוחד, כתבה ריקי זקן. בארץ רחוקה, במערה קטנה, גר לו גמד חכם במיוחד. כשמביטים בו מן הצד, לא ברור מדוע, הוא קופץ כל הזמן. קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. בבית, במקום אחר, יושב הילד אלעד. אלעד רוצה להיות כל דבר מלבד, להיות הוא עצמו. אלעד חשב שרק הגמד החכם במיוחד עשוי להבין לליבו. אך כיצד יפגוש בגמד? כיצד יגיע לארץ רחוקה אלעד? כיצד? כיצד ימצא את המערה? אלעד נשקף במיטתו, עיניו עצם, הקשיב לשקט עד שנרדם. ובחלומו משהו קופץ כל הזמן. קופץ כמו קפיץ, קופץ קפץ קפיץ, כמו קרפדה. האזור לא מוכר, נראה כמו ארץ רחוקה. אלעד התרגש, ליבו הלם, אלעד חש בגמד החכם. בכל פעם שאלעד חושב על עצמו מחשבה לא טובה, משהו בתוכו קופץ, קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. זה הזמן, הוא כבר יודע, למקום שקט, פוסע. נפגוש את הגמד, החכם במיוחד. במערה קטנה, שהיא אני עצמי, בארץ רחוקה, שהיא ליבי. הגמד החכם במיוחד, הוא קולי. הפנימי. אלעד התעורר לחשוב טוב על עצמו ועל האחר.
קולו הפנימי מדבר. ליבו קופץ, קופץ כמו קפיץ, קופץ, קפוץ, קפיץ, כמו קרפדה. הבעל אומר, אנחנו אוהבים אותך, כפי שאתה.